בסייעתא דשמיא ממשיכים סימן ריש ג' סעיף ג'. כולם יודעים שעל בננות מברכים בורא פרי אדמו. בעצם הבננות צמחות על שיער גבוה שהוא כמו עץ, כיוון שלא צריך לנטוע כל שנה מחדש, אבל העץ מתייבש ובכל שנה יוצא עץ חדש מהשורשים. אז כמו שראינו בסעיף הקודם, זה נחשב לבורא פרי אדמו. לכן פוסק המחבר על המאוזיש דבננות בורא פרי אדמו כמו בתותים. וזה לא בדין ספק, כמו שמובא כאמור בסופים, זה מדין ודאי, ולכן אם ברך הזה בורא פרי יועיל, על הדעת המשתברו, לא יצא ידי חובה גם בדיעבד, שכנו חרב את השולחן, כן כתבו שיצא בדיעבד. ולכן גם לא חוששים לעניין אורלה, כי זה ודאי. ולכן אומר הגר של ישיב, שאם יש לפניו פרי זה בננה, יכול להקדים לברך בורא פרי אצל הפרי, ואחר כך יוכל לברך בורא פרי אדום על הבננה, ואין לחוש שמא נפטרה בברכה סועיץ. לגבי חצילים כבר הזכרנו בשיעור הקודם החזוניש וכמה הובא מברכי יוסף שיש אומרים שהם נחשבים כעץ ויש בהם איסור אורלה כיוון שהם גדלים באילן. מכיוון שאילן זה מתקיים רק 3 שנים לא שייך לכל חצילים משום איסור אורלה. אבל רוב הגדולים אומרים בזה היתר שאין דינו כעץ כיוון שבדרך כלל אילן שעושה פירות הולך ומשביר בכל שנה. ואילו האילן של חצילים בשנה הראשונה הוא טוב ומתוק, בשנה השנייה גורע מעט והוא מר קצת, בשנה השלישית הוא מר מאוד עד שאינו ראוי לאכילה אלא דעת חק. אז זה מורה שהוא ירק ולא עץ וחכמין אוילום שלא לחשוש באכילתם. החזון איש כותב, כיוון שהוא לא מתקיים יותר מ3 שנים, אז אין דינו כעץ ואין בו איסור אורלה. סעיף ד', על פירוי שמועצים ולא נסרק שעקויל. הם לא חשובים לברך על הבורא פרי עץ, שהם כמו עץ באלמש זה שעקויל. כמו שמובא רבי הלוך משתברורו, שדווקא שמתקיימים 2 התנאים, שזה אילני סרק שהם גדלים אליהם בלא זריעה ונטייה, וגם לא רואים לאכול חיים רק כדי בישול וטיגון, לכן ברכתם שעקול. ומובא כמה חידוש שבאסר בביאור הדבר, כשלא תקנו חזל ברכת הודעה מיוחדת על השגח הפרוטיס המיוחד בגדלת פירות האילן, אלא כשפירותיהם חשובים. לכן, אם הם טובים לאכילה כשהם חיים, או אפילו אם אינם טובים כשהם חיים, אבל נזרו על ידי בני אדם, הם חשובים. ומברכים עליהם את ברכתם הראויה, אבל כאן שיש טרטל ריוסה, כמו שאמרנו, גם זה אילן סרק שלא זרו אותו, וגם זה לא ראוי חי, אין להם חשיבות אלא כעץ בעלמה. ודבר הזה עצמו שאנשים אינם מגדלים אותו בורא על אי חשיבותו. לכן אומר המשתבר, זה לא דומה לתותים שבסעיף א' שחשובים הקופונים פרי אפילו שגדלים בסנה שהוא כאילן סרק, כי הם טובים לאכילה חיים כשהם שוהים הרבה על הסנה ומתבשלים. אלא שאין הענף מתקיים משנה לחברתה, לכן זה בורא פרי אדמו. אבל כאן מה יראה פירות גרועים? כגון תפוחים קטנים ואגסים קטנים שגדלים בעצי היער שאינם רואים לאכילה כשהם חיים. ולכן אינם חשובים בכלל פרי, ואפילו אם בשלם, מברך עליהם שעקל. אגוזים קטנים שנקטים בעצי היער שהם טובים לאכילה, אז כמו שאמרנו, כיוון שזה טובים כמו שהם, אפילו שזה גדל מעצמו, זה פרי גמור, וברך הזה בורא פרי עץ. אבל דווקא פירות הדין כן. בעשבים שדלים עליהם, אז נראה בסימן ריש ד' שמברכים עליהם שעקל ולא בורא פרי אדמו, כיוון שהם לא חשובים מצד עצמם, וגם לא מצד הזריעה. וכן על אוגר סומר המשתברו, קוסטרברגן, אפילו שגדלים על קוצים, נהגו העולם מברר בו פרי עץ. כי זה טוב לאכול חי, אבל על פרי אדום שגדל על קוצים שקוראים אנפוטין, וכל שכן על המינים שגדל התדין מין קוצים וקוראים שלום קרשן מין דובדבנים, ולא שום פוילים פיאניצס, מברכים שעקל כיוון שאינם חשובים וגם הם גדלים על קוצים. לעניין סברת מובק המחלויקס, האם ברכתו עץ, או יש אומרים שמנהג ירושלים ורר בו פרי אדומו, כיוון שדר בן אדם לטעת את העץ הזה לגדר ולסייג, אז דרגתו פחותה וזה בו פרי אדומו. סעיפי, כתוב במשנה יסוקה, שהדס שענביו מרובים מעליו, אז הוא פסול. יש ענבים קטנים שרגילים למצא בהדסים בין העלים. הענבים האלה אפשר לאכול אותם. בני יעשה, אף אגב דבי שלמה וכפרס, אין הם עבור אוכל לשעקל, כי הם לא חשובים, זה כמו פירות שמוצאים מלעני סרג, אפילו שנוטים את ההדסים, אבל אף אחד לא חושב על הבני יעשה. סעיבוב, למדנו בסימן ריש בייז, שזנגוויל, כשהוא לח, כשהוא רטוב, מברכים על הבורא פרי אדמו. אומר המחבר על זנגוויל שמרככים אותו כשהוא רטוב, בורא פרי אדמו, לא אומרים שמשתנה ברכתו שמרככים אותו בדבש, כיוון שהוא העיקר והדבש בא להמתיק אותו. מוסיף המחבר ונראה, דו הדינים מרככים אותו יובש, שזה דיברנו בסימן ריש בייז, שזנגוויל יבש, לא מברכים עליו כלל, אבל אם מרככים אותו בדבש וכדומה, כיוון שעל ידי כך הוא ראוי לאכילה, אז זנגוויל איקר מברך על הבורא פרי אדמו. כי זה חזור לברכתו הראויה, ואין להקשות אומר המשתבר מאגוז רך שלמדנו בסעיף י"ד שם בסימן ריש בייז, שאפילו שתיקנו אותו על ידי בישול בדבש, ברכתו שעקל, שם הפרי לא הגיע עדיין זמן בישולו.
מה שאין כן כאן, הפרי כבר התבשל, רק המחמת יבשותו לא ראוי לאכילה. וכשמרקחו הוא עשה ראוי, אז הוא חוזר לברכתו בו ירא פרי אדמו. הוא עדים פלפל יבש שמרקחים אותו, אז גם כן ברכתו בו ירא פרי אדמו. וכן כשצולים זנגווה ואוכלים אותו לרפואה, כיוון שזה ראוי לאכילה על די כך. אבל ציטבר מברך שעקל, כיוון שזה נעשה לטעם ולא לאכילה, השכנו אוכל מסביר, אוכלים את זה רק כתבלין, ואז מטבלים את זה תבשיל, והתבשיל הוא העיקר. אז אין האכילה נקראת השם התבלין כלל, הרי זה כאילו שהתבלין אינו עומד לאכילה, כדבר שעומד לטיבול, אין עליו שם פרי כלל. מוסיף, השוכן האחורה מובא כמבורים מסופים, שאפילו אם תקנו ויכשירו לאכילה כמות שהוא, כמו שרגילים לעשות לצורך רפואה, מכל מקום, כמעט שלא נתאים אותו הדעת לאוכלו כלל, אלא לדעת יתנו על בתבשיל, אין לו חשיבות של פרי וזה שהכל. ולכן כותב ברוך השולחון, שאפילו שדיברנו משם מגן אברום, שפיליפלים מרוקחים בו יפרי אדומו, בזמננו, שמימינו לא שמענו שירקחו את הפיליפלים בפני עצמם, וכל ייעודם זה רק לנתינת טעם בתבשיל, אז בכל מקרה ברכתם שהכל. מרקחת של חזרת שקוראים חרין, ברכתו שהכל. המרקחת של צנון רתח, מה שמקם האחרונים בו יפרי אדומו, אפילו הוא יעשה מקליפה של צנון, גם כן לא נשתנת הברכה. הפרבגודה מסביר שאפילו שעניין קליפת תפוזים מתוגן בדבש למד בסימי ריש בייז מחלויקס, צנון, כיוון שהקליפה האהבה שלו היה החלק המשובח שבו, אז זה בו ירא פרי אדומו. מביא המשתברו שזנגווה שריקח אותו גוי, אין בו משום בישול אי אקום, הוא מותר באכילה כיוון שאפשר לאכול אותו חי על די תרובת סוכר. אבל שאר מיני פירות או ירקות או עלי ורדים, שאינם רואים לאכילה חי, אלא אם כן מבשלים אותם, אז אם בישל אותם או ריקח אותם נוכרי, אסורים משום בישול גויים. סעיף זין, כאן נראה סוד גדול. בסמים שתחנו אותם וערבו אותם עם סוכה כזה דבר, אפילו שלא רואים בכלל שזה בסמים. כיוון שכך זה עומד, אז זה העיקר. ולכאורה לפי זה עוד מעט נדבר, חלווה, שוקולד, גם צריך להיות כברכת וירא פרי עץ, וחלווה זה אדומו, כבר נראה. פסומים שחוקים ורובים עם סוכה, הפסומים איקר מבורך עליהם כדים ברכה סויס הפסומים. אם זה אדומה, אדומה, אם זה עץ או עץ. אומר המשתברו אפילו שהם שחוקים ונימוחים לגמרי עד שניכר בהם תוארן הראשון כלל, בכל זאת לא נשתנת ברכתם על ידי זה לכולנו, כי דרך הפסמים לקטוש באופן זה. ואפילו שהסוכר היה רוב מעט בסמים, כמו שעושים בוגם פולבר, כמין האבקה כזו לקיבה, שמערבים הרבה סוכר עם הרבה אינגבר, עם קצת אינגבר קטוש, בכל זאת האינגבר העיקר והסוכר בא רק למתק את האינגבר, ואין לברך שהכל על הסוכר, אלא מברכים אדומו על האינגבר. ולכן, כמו שדיברנו, הגרשה זוהר בוך תמיה, על מי נגול לברך שהכל על שוקולד, כי הקקאו כבשמים שחוקים מורבים עם סוכר. כיוון שדרך אכילתו, על דיקטי שטוב ריסוקו. לזה זה עומד בעיקר. אבל למה איסוק כתב, שמי נגול לברך שהכל, וכך צריך לומר, וגם, בשקט מצופה בשוקולד, גם אז יברך שהכל. דם דס הגריש של יאשי, שמעיקר הדין ברכתו של השוקולד בו יפרי עץ, ולכן יברך בו יפרי עץ יצא, אבל המי נגול לברך שהכל, ומובא כאן כמה טעמים להסבר המנהג הזה. אבל, כמעט שזה ספק, הורי הגריר של יאשי, שמי שרוצה לאכול שוקולד גם פרי עץ, יקדין מברך שהכל על השוקולד, ורק אחר כך יבורר בו פרי עץ על הפרי. כי אם יברך קודם בו פרי עץ על הפרי, אז זה ספק, וכבר ייתכן שהוא כבר לא צריך לברך שהכל על השוקולד, ולכן יברך שהכל על דבר אחר. חלווה שעשויה מסומסום, אז שוב, לכאורה, הסומסום ניטו על דעת לרסקם, השעיר שיהיה בברכתו אדומו, אפילו ששמים בזה הרבה סוכר, זה העיקר. אבל למה יעשה, כיוון שהמנהג על שוקולד ברך שהכל, אפילו שניכר יותר שבא מקקאו וניטה על דעת כן, אז כל שכם בזה. כמו כן, היה מיוצרי סויה, הורה הגרשה זוהר בו שברכתם שהכל, מהטעם שדיברנו. עד כאן הדף היומי.